היום יום שישי, 5 לינואר 2023. בואו תראו מה אני ויורם תפסנו היום. איזה מוסרים, יש מושטים, חביבי, יש מוסרים, יש מושטים, גרפיונים, הכל יש היום, הכל אחלה, חביבי, להתראות לכולם. מוסר. לא, למה? אתה רוצה לשבור את המקל? הוא כבר זה, הנה לידך. אפילו לא צריך להתעמת. מאיפה אתה יודע? רגע, אני אביא לך את זה. אני אביא לך את המרגמל. אתה רוצה שאני אוציא לך אותו? תבוא, יאללה. הנה, אני אעזור לך. אני אעשה סרטון כזה ארוך. תעשה רק סרטון אחד. כן, אני אעשה רק סרטון.